אז אני אומרת, כאילו, מבחינתי זה לא מובן מאליו שבחרתם ככה לפנות שני ימים אחרי צהריים בשביל להיות איתי פה, ואני מעריכה את זה, אז uh, בהתאם אנחנו נתחיל. Uh, אני הולכת לשים את כולכם על השטק, uh, פשוט כדי שלא יהיו ראשי רקע. טוב מאוד. כדי שלכולנו תהיה סביבת למידה טובה. ואני רק אגיד שהמפגשים מוקלטים, כשהמטרה היא בעצם שאני גם היום בסוף המפגש וגם מחר בסוף המפגש שולחת לכם במייל קישור, ואתם יכולים לחזור להרצאות ולראות אותן. ההרצאות יהיו זמינות למשך שבועיים עד, עד אמצע פברואר, אז אתם תוכלו לצפות בהם שוב, או אם יש פה אנשים שצריכים לצאת מוקדם, או מחר לא יוכלו להיות, אז אין בעיה, תהיה לכם נגישות לכל, ה, לכל החומרים, תוכלו להשלים. את מה שהפסדתם. אני כן אגיד שעוד רגע אני אעשה שיתוף מסך, ואז בהקלטה בעצם רואים רק אותי ואת המסך, ולא רואים אתכם, כי אני יודעת שיש הרבה אנשים שככה מקליטים, וזה שרואים אותם זה קצת מלחיץ, אז לא יראו אתכם. ואם במהלך המפגש אתם רוצים לשאול שאלה, ואתם מעדיפים שזה לא יוקלט, אז פשוט תגידו לי, אני לרגע עוצרת את ההקלטה, אתם שואלים מה שאתם צריכים לשאול, ואחרי זה אני ממשיכה. מה שאני כן מבקשת, בגלל שאני בכל זאת מזדקנת ומתקרבת לגיל 47, בלתי יאומן, בראש שלי אני עוד בת 18, בהפסקה אני עוצרת את ההקלטה כדי שלא תהיה לנו חצי שעה של שיעמום, אז ממש אני מבקשת אם אתם יכולים כשאנחנו חוזרים מהפסקה, תרשמו לכם בגדול, להזכיר לי, להפעיל את ההקלטה מחדש, אני גם רשמתי לעצמי, אבל תעזרו לי, בסדר? שאני לא אפספס. טוב, אז זהו, אז עכשיו אנחנו יוצאים לדרך. ברוכים הבאים וברוכות הבאות ליום עיון על הבסיס המוחי של סטרס. אני הולכת לשתף את המצגת, ואז אני אראה רק את חלקכם, אבל... זה המצב? אוקיי. רואים את המצגת כמו שצריך? מעולה. אז אנחנו פה ביום עיון מקוון. על הבסיס המוחי של סטרס. אני קודם אגיד ממש כמה מילים על עצמי ועל מרכז סגול שמטעמו היום הזה מתקיים. אז אני, קוראים לי נועה, למי שלא מכיר אותי, דוקטור נועה אלבלדה. בהכשרה שלי אני חוקרת מוח, יש לי דוקטורט בחקר מוח מאוניברסיטת תל אביב, ולמעשה הדוקטורט שלי עסק ממש בנושאים שעליהם אנחנו הולכים לדבר, כי אני חקרתי את הקשר בין תפקוד מערכת החיסון, חשיפה לסטרס והתפתחות המוח בהקשר של סכטופרניה ודיכאון, ואנחנו ממש נדבר על זה היום אחרי ההפסקה. כשסיימתי את הדוקטורט שלי עברתי לעבוד במרכז שנקרא מרכז סגול למוח ותודעה ששייך לאוניברסיטת רייכמן. היום אני כבר לא עוסקת במחקר, היום אני עוסקת בעיקר בהנגשת ידע, זאת אומרת התפקיד שלי במרכז זה לקחת ידע מתחום חקר המוח בנושאים שונים, להנגיש אותו ולבנות על סמך הידע הזה הרצאות וקורסים וכל מיני חומרים חינוכיים שאנחנו עובדים איתם גם עם קהלים מקצועיים וגם עם הקהל הרחב. אני קצת אספר על המרכז, אז המרכז שלנו בעצם עושה כמה דברים. בראש ובראשונה יש אצלנו מעבדה לחקר מוח, כי אנחנו בכל זאת מרכז אקדמי. אז יש לנו מעבדה לחקר מוח, ואנחנו בעצם חוקרים וחוקרות שאלות שקשורות לרווחה נפשית, ואת ההשפעה של כל מיני תרגולים מנטליים, תרגולים מוחיים, על בריאות המוח ועל התפתחות המוח, והדבר העיקרי שחוקרים אצלנו זה בעצם השפעות של תרגול שנקרא מיינדפולנס. אני טיפה-טיפה אדבר עליו. ו... בשוב, בחלק שאחרי ההפסקה, ואנחנו בעצם חוקרים את התהליכים המוחיים שמתרחשים אצל אנשים שהם מתרגלים ולמה התרגול הזה בעצם תומך ברווחה נפשית, בבניית חוסן, בניהול סטרס. מעבר לפעילות המחקרית שלנו יש לנו גם פעילות חינוכית במסגרת תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, זאת תוכנית התערבות שבמסגרתה אנחנו בעצם מביאים לתוך בתי ספר שילוב של שלושה תחומים חקר מוח, יחד עם תרגולי מיינדפולנס, יחד עם פרקטיקות של מה שנקרא למידה חברתית רגשית, מתוך מטרה באמת להפוך את בית ספר למרחב שתומך בהתפתחות של תלמידים ותלמידות, אבל גם של מורים ומורות ושל מנהלים ומנהלות ושל כל מי שעובד בעצם בתוך בית הספר. היום זה המקום שבו אני נמצאת, עיקר העבודה שלי בהנגשת ידע זה הנגשת ידע עבור צוותים חינוכיים. מעבר לזה יש לנו גם הפצת יד לקהלים אחרים, אנשים שבאים מעולמות הטיפול ובריאות הנפש, הקהל הרחב וכולי, יש במצגת קישור לכל המקומות שבהם אפשר למצוא אותנו באינטרנט, ושם אתם תראו שיש הרבה מאוד חומרים מונגשים, שאני כבר ממש מעודדת אתכם להשתמש בהם ולהפיץ אותם לכל עבר. הדבר האחרון שעושים אצלנו במרכז זה הכשרה של אנשי מיינדפולנס במסגרת מכון שנקרא מכון מודע והמכון הזה גם עושה קורסי מיינדפולנס לקהל הרחב אבל גם מכשיר אנשים להיות מנחים של מיינדפולנס זאת אומרת להעביר בעצמם קורסים של מיינדפולנס וגם עובד הרבה עם אנשי מקצוע מתחום בריאות הנפש שרוצים בעצם לשלב את התרגול הזה בתוך הקליניקה אז אלה הדברים שאנחנו עושים. כמו שאמרתי, אפשר די בקלות למצוא אותנו באינטרנט, פשוט תחפשו מרכז סגור למוח ותודעה, ויש לכם גם את, ה... גם את הכישורים לפייסבוק שלנו ולאתר אינטרנט וליוטיוב, ממש מוזמנים לעקוב אחרינו וליהנות משפע הדברים שנמצאים שם. בקצרה, על התוכנית שתלווה אותנו ביומיים הקרובים. אז היום בעצם יש לנו שתי הרצאות. ההרצאה הראשונה, היא איזושהי היכרות כללית עם מערכות הסטרס המוחיות, סוג של הרצאת מבוא, אבל אתם תראו שהיא תהיה יותר מעמיקה ממה שאתם בדרך כלל מכירים ביחס לסטרס, וחשוב לי לעשות את זה כדי ליישר קו, לתת מונחים מרכזיים ולדבר על תהליכים מרכזיים שילוו אותנו גם בהרצאות הבאות. בשש וחצי אנחנו נעשה הפסקה של חצי שעה, ואז בשבע נפגש שוב. להרצאה בנושא של פסיכו-נוירו-אימונולוגיה, שזה בעצם התחום שחוקר את החיבור בין מערכת החיסון לבין המוח, בדגש על מה קורה לחיבור הזה כשאנחנו במצבי סטרס, וזה כמו שאמרתי לכם, זה התחום שאני חקרתי בדוקטורט שלי. מחר אנחנו נפתח את המפגש בהרצאה ספציפית על ההשפעות של סטרס על התפתחות המוח. בדגש על העוברות והינקות, אם כי כן, אני אדבר בקצרה, אם יספיק לי הזמן, גם טיפה על גיל ההתבגרות, אבל המוקד יהיה עוברות וינקות. ואחרי זה, ההרצאה האחרונה תדבר על הבסיס המוחי של PTSD, של הפרעת סטרס פוסט-טראומטית, שזה בעצם הביצו... הביטוי המאוד מאוד קיצוני של חשיפה ממושכת לסטרס. אנחנו נבין מה קורה שם מבחינה מוחית, נדבר קצת על גורמי סיכון ועל כל מיני אסטרטגיות טיפוליות. שוב פעם, הכל כמובן מ... Uh, מבט המוח. Uh, עכשיו אני רוצה להגיד משהו מבחינת המטרות שלי ביום הזה לעשות איזשהו סוג של uh, um, תיאום ציפיות. Um, התחום של חקר הסטרס הוא תחום ענק, זה תחום שחוקרים אותו כבר בכלים מדעיים מודרניים כבר לפחות מאה uh, שנה אם לא יותר ואני נאלצתי לעשות את המהלך המאוד קשה של לחשוב מה אני לוקחת בין כל הידע הזה ודוחסת לתוך ארבע הרצאות. כמובן אני לא אצליח לזכור את כל המחקרים בתחום, אני כן בכוונה לקחתי נושאים שהיום הם מאוד מאוד בחזית המחקר בתחום הזה של סטרס. והמטרה שלי היא להציג, להציג לכם את התיאוריות המובילות ואת המושגים המובילים היום בשיח סביב סטרס מהמבט של חקר מוח. וכל מיני מסגרות חשיבה עיקריות שמנחות אותנו כשאנחנו באים לבצע מחקרים ואני גם אציג לכם בעצם את השאלות שמעניינות אותנו עם ההשלכות המעשיות שלהם של לעזור לאנשים לנהל סטרס יותר טוב, לפתח טיפולים למצבים שבהם אנשים סובלים מסטרס קיצוני וכולי וכמובן אני אעשה כמיטב יכולתי להציג את זה בצורה מונגשת ובהירה ולקחת מושגים מדעיים מורכבים ולתרגם אותם לשפה פשוטה אני אזכיר חוקרים בולטים בתחום ומחקרים בולטים בתחום כדי שתוכלו אחרי זה ללכת ולהעמיק אז יהיו לכם ככה את, ה, את השמות המרכזיים ותוכלו לחפש את העבודות שהם עושים. אני אשתדל מאוד לעשות חיבורים בין הידע המחקרי לבין החוויה היומיומית שלנו של בני אדם שבדרך כלל חיים ברמות די גבוהות של סטרס. כשפה המטרה העיקרית שלי זה לייצר איזושהי הבנה לגבי התפקיד החשוב של סטרס בחיים שלנו וקצת לפזר את הפחד, כי היום אני חושבת שמרוב שמדברים על ההשפעות המזיקות של סטרס, אנשים בסטרס מהסטרס. וצריך להבין שסטרס הוא חלק חשוב בחיים שלנו, אנחנו לא יכולים להסתדר בלעדיו, אז אני רוצה לתת לכם את הידע כדי להרגיע אתכם, וגם כדי לעזור לכם לחשוב מה אתם יכולים לעשות בחיים האישיים שלכם כדי להתמודד עם סטרס... בצורה טובה, ובטח יש פה אנשים שעוסקים בעולמות הטיפול, אז גם זה דברים שאפשר לקחת לתוך הקליניקה בעבודה עם מטופלים ומטופלות. עכשיו אני אגיד שקודם כל כל חומרי הלמידה נגישים לכם, בלינק ששלחתי לכם לתיקיית גוגל דרייב אפשר להוריד אותה משם, אז יש לכם את כל המצגות ואת כל המאמרים שאני מדברת עליהם. וחשוב לי להגיד שעוד מטרה שיש לי זה לתת לכם את הידע הבסיסי שמאפשר לכם לגשת למאמרים האלה ולקרוא אותם. עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי מאמרים אקדמיים זה מאמרים שכשאני קוראת אותם אני מרגישה לפעמים שכתבו אותם במטרה שאף אחד לא ירצה לקרוא אותם כי הם כתובים בז'רגון מאוד מאוד מורכב, משפטים כאורך הגלות, בשפה שהיא מאוד לא טבעית לנו. אני קצת שואלת את עצמי למה אבל אתם יודעים זה השתרש מה, מהעבר ועוד לא, לא קמו החוקרים האמיצים שיעזו לשנות את זה למרות שהמצב לאט לאט קצת משתפר וזה בעצם יוצר מצב שאנשים שאין להם איזשהו רקע אקדמי מאוד מאוד חזק הם בדרך כלל לא ייכנסו בהתנדבות לקרוא את המחקרים אלא הם יסתמכו על איך שמציגים את המחקרים האלה בתקשורת הפופולרית, ולצערי התקשורת הפופולרית בדרך כלל עושה עוול, והיא לא מציגה את המחקרים האלה כמו שצריך, היא מציגה אותם בצורה מאוד סנסציונית, ולפעמים אפילו בצורה לא מדויקת. אני מקווה שאם אני אעשה את העבודה שלי כמו שצריך, אז אתם, מה שנקרא, תיקחו נשימה עמוקה ותצללו לתוך המאמרים האלה, ותוכלו באמת לקרוא את הידע ממקור ראשון. אני מאוד התאפקתי לא להציף אתכם יותר מדי, Uh, למרות שאתם תראו שיש די הרבה מאמרים, כמובן, אתם לא חייבים לקרוא את כולם, אבל מתחת לכל שקף רשום בדיוק איזה מאמר מתייחס לתוכן של השקף. אז אם יש איזה שקף שממש תפס אתכם ואתם אומרים, וואי, זה סופר מעניין ואני חייב להתעמק בזה, אז פשוט ניגשים למאמר הרלוונטי ושולפים אותו מהתיקייה וקוראים אותו. ואני אגלה לכם סוד, גם כשאני קוראת מחקרים מדעיים, אני לא תמיד קוראת אותם מההתחלה ועד הסוף, כל מילה. אני קוראת את המבוא כדי להבין מה הרציונל מאחורי המחקר, אני מרפרפת מאוד בשטחיות על הפרוצדורה המחקרית, אלא אם כן יש שם משהו מאוד ייחודי, אני עוברת על התוצאות ואני מתעמקת בדיון שבעצם נותן לי את הפרשנות. אז גם אתם כשאתם קוראים את המאמרים האלה ממש אין צורך להתעכב על כל מילה, מבינים את הרעיון הכללי, מרפרפים על השיטות, קוראים את התוצאות, קוראים את הדיון ומקבלים בעצם את, ה... את עיקר המאמר. אני גם אגיד שאני השתדלתי מאוד לתת לכם בעיקר מחקרים משני סוגים. סוג אחד זה סוג שנקרא מאמרי סקירה. מאמרי סקירה זה בעצם מאמרים שלוקחים המון המון מאמרים בתחום מסוים וסוקרים אותם במבט על, וזה מקום מצוין להתחיל להתעמק בו. אם יש תחום מסוים שמעניין אתכם, תלכו תמיד לסקירה העדכנית בנושא, ומתוך הסקירה אפשר להגיע למאמרים פרטניים. והסוג השני של מחקרים ששמתי לכם זה מחקרים שנקראים מטה אנליזות מטה אנליזות זה בעצם מחקרים שלוקחים המון מחקרים אחרים ומחברים את כל התוצאות שלהם ועושים איזשהו עיבוד סטטיסטי מחודש על התוצאות כדי לראות האם האפקטים במאמרים האלה מתכנסים לאיזשהו אפקט משמעותי, אוקיי? וגם שם בדרך כלל מקבלים איזשהו מבט על על התחום ורואים מה מבוסס, מה פחות מבוסס, על מה אפשר לסמוך, מה דורש עוד מחקר וכולי. ‫אז רוב המחקרים ששמתי ‫זה באמת מחקרים מהסוגים האלה, ‫אבל גם שמתי מחקרים פרטניים ‫ש שאני אציג אותם. דבר אחרון שחשוב לי להגיד, אני הולכת לדבר גם על מחקרים בבעלי חיים, לא הרבה, אוקיי? אני התמקדתי בעיקר בתופעות כלליות וגם במחקרים בבני אדם, אבל יש נושאים שאין מה לעשות עם כל הצער והכאב, ויש צער וכאב בלעשות ניסויים בבעלי חיים. יש שאלות שנכון להיום אי אפשר לשאול אותן אם לא עושים ניסויים בבעלי חיים. זה יהיה בולט בעיקר מחר, כשנדבר על ההשפעות של סטרס על התפתחות המוח. אני לא בחרתי איזה שהם מחקרים איומים ונוראיים, אבל חלק מהמחקרים, כן, יש בהם פרוצדורות לא כך נעימות. אני לא הולכת להיכנס לפרטים הגרפיים, אני אומרת את זה מראש, בשקיפות מלאה. מי שזה מפריע לו, מי שזה קשה לו, אז כשאני מדברת על זה, תעשו איזה מיוט לכמה דקות, ואחרי זה יצטרפו לו, למרות ששוב פעם, אני לא מציגה את זה בצורה מזעזעת, אבל כן, אני רוצה להציג לכם בעצם את הידע שאנחנו מקבלים מתוך המחקרים האלה. Um, ספר מאוד מאוד מומלץ, um, שהוא מבחינתי האנציקלופדיה של הסטרס, זה ספר שנקרא Why Zebras Don't Get Alcres, ומי שכתב אותו זה חוקר בשם רוברט ספולסקי, שהוא חוקר מוח מאוד מאוד פורה, יש מאחוריו עשורים של מחקרי סטרס, הוא נחשב לגורו בנושא של סטרס ומוח והורמונים. הוא כתב את הספר הזה ב-2004, אבל מאז הספר הזה יצא כבר במהדורה מחודשת ומעודכנת. לצערי הוא לא תורגם לעברית, אבל אם אתם קוראים באנגלית אז אני מזמינה אתכם לקרוא את הספר הזה. זה ספר מדע פופולרי, הוא כתוב בצורה מאוד מאוד נגישה ומאוד בהירה, ורוברט ספולסקי באופן כללי הוא מרצה מחונן ושווה להכיר אותו, שווה גם לחפש הרצאות שלו ביוטיוב, כי יש לו הרצאות מדהימות, הוא גם איש, אני לא מכירה אותו אישית, אבל הוא נראה לי איש נחמד. אז אם אתם באמת רוצים ככה לצלול עמוק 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 לתוך עולם הסטרס, אז זה אחד המקומות הראשונים שהייתי אה, הולכת אליהם. אז זהו, אז עכשיו אנחנו יוצאים לדרך, וכמו שאמרתי, ההרצאה הראשונה שלנו זה סוג של הרצאת מבוא, שהמטרה שלה זה לעזור לנו להכיר באופן אינטימי את מערכת הסטרס גם במוח וגם בגוף. אני אגיד לגבי הנושא של שאלות, אני מדי פעם אעשה עצירות מתודיות לשאלות, ואז מי שיש לזה איזושהי שאלה אפשר לפתוח את המיקרופון. אני כן הם, מעדיפה לא לעצור כל רגע לשאלות שעולות, כי זה ככה קוטע את הרצף, אז פשוט תרשמו לכם שאלות שעולות, ובעצירות המתודיות שאני עושה אפשר או לכתוב את זה בצ'אט או, או פשוט להגיד. ואם עולים איזה שהם נושאים עקרוניים, זאת אומרת, לא איזושהי שאלה של הבנה, אלא משהו יותר עקרוני, איזו תובנה שעולה לכם, אז את זה אנחנו נשמור לסוף היום. יש לנו שם את הרבע שעה האחרונה, שזה המקום שבו אפשר קצת לדבר באופן יותר חופשי. בסדר? אוקיי, okay, אז זהו, יוצאים לדרך. היכרות עם uh, מערכת הסטרס המוחית. אני דרך אגב מסתכלת הצידה, פשוט יש לי שני מסכים, אז אני בודקת שהמסך השני מתפקד כמו שצריך. Uh, אני אתחיל עם כמה מושגי יסוד uh, מעולם הסטרס שיחזרו על עצמם. קודם כל, המושג הכי בסיסי, סטרס או לחץ, או בעברית לפעמים קוראים לזה עקה, עין קוף ה, hey". זה בעצם מצב לא נעים או מטריד, שנגרם כתוצאה מתחושה של איום או סכנה, uh, והאיום או הסכנה האלה יכולים להיות אמיתיים או מדומיינים. אנחנו בסוף ההרצאה הזאת, אני אדבר איתכם על התכונה הייחודית של המוח האנושי, שיכול להיכנס לסטרס מדברים לא אמיתיים, שזה כנראה לא קיים אצל רוב בעלי החיים. אז תזכרו שהתפיסה של אני עכשיו בסטרס, היא לא חייבת להיות קשורה למשהו אובייקטיבי שקורה עכשיו בעולם, היא יכול יכולה לקרוא גם ביחס למשהו מדומיין. גורם לחץ או סטרסור, זה בעצם הגירוי או האירוע או החוויה שמהווה את מקור הלחץ. המושגים של לחץ אקוטי מול לחץ כרוני, זאת בעצם השאלה האם חוויית הלחץ היא קצרה וממוקדת ונגמרת מהר, חד פעמית, או האם אנחנו מדברים על איזשהו לחץ מתמשך, אני אחרי זה אגדיר בדיוק את טווחי הזמנים שאנחנו מדברים עליהם כשאנחנו מדברים על לחץ אקוטי או לחץ כרוני, ואנחנו נדבר הרבה על זה שההשפעות של לחץ אקוטי הן שונות ולפעמים אפילו הפוכות מההשפעות של לחץ כרוני. Uh, מושג שחשוב לי שתכירו זה המושג של לחץ פסיכו-חברתי, פסיכו-סושל סטרס. זה בעצם לחץ שנגרם מעצם היותנו חלק מתוך קבוצה חברתית, וזה לחץ שקשור ליכולת שלנו לעמוד במוסכמות החברתיות, בציפיות החברתיות, מדרג חברתי, היררכיה, אוקיי? Okay? Uh, והלחץ הזה גם נובע מהמאפיינים של העולם המודרני, שזה החלק הפסיכו-בפסיכו-חברתי. וזה מאפיינים של עולם שנע בקצב מאוד מאוד מהיר, עולם שמציף אותנו במשימות, עולם שבו יש לנו הרבה דאגות שהן לא בהכרח דאגות קיומיות במובן של סכנת חיים, אבל הן כן דאגות קיומיות במובן של יכולות לאיים על שלומנו, וזה דאגות לגבי פרנסה, עומס משימות, בריאות, משפחה וכולי. לחץ פיזיולוגי, לחץ פיזיולוגי זה לחץ שנגרם בגלל תהליכים גופניים לא תקינים, וזה לחץ שנובע מ... שיכול לנבוע ממצב של מחלה או פציעה, או מחסור במשאבים פסיכולוגיים, פיזיולוגיים, סליחה, רעב, צמה וכולי. למה אני עושה את ההבחנה הזאת? כי הרבה פעמים כשאנחנו... ב... אנשים שבאים מעולמות הפסיכולוגיה וחקר המוח, כשאנחנו מדברים על סטרס, הרבה פעמים אנחנו מדברים אוטומטית על הסטרס הפסיכו-חברתי, אבל חשוב לי להדגיש שסטרס זה גם תופעה גופנית. סטרס זה גם משהו שקשור אה, לתהליכים גופניים-פיזיולוגיים. כמובן שברוב המקרים זה הולך יד ביד. כשיש סטרס פיזיולוגי, יש גם סטרס פסיכולוגי, והרבה פעמים גם ההפך, כשאנחנו בסטרס פסיכולוגי, אז גם הגוף שלנו אה, מתחיל להגיב בהתאם, ובכל זאת אנחנו עושים איזושהי... הבחנה בין שני התחומים האלה. Uh, החוויה של הלחץ היא חוויה סובייקטיבית, והיא סובייקטיבית בשני מובנים. קודם כל, היא יכולה להיראות מאוד שונה ולהשתנות מאדם לאדם. יש אנשים שהם כשהם בסטרס הם נוטים להתכנס, להפוך להיות מאוד מאוד שקטים, להיות מאוד uh, פסיביים uh, ולהיכנס למין מצב כזה של הימנעות שבו רק רוצים לברוח מהעולם. ויש אנשים שכשהם יהיו בסטרס הם יהיו בדיוק בקצה ההפוך, הם יהיו תוקפניים, הם יצעקו, הם ייכנסו לאיזשהו מצב של פעילות יתר מתוך איזשהו ניסיון לסדר את הבעיה, לפתור אותה וכולי, בסדר? אז זה יכול נורא נורא להשתנות, וזה גם יכול להשתנות בתוך אותו בן אדם בין מצבים שונים, בסדר? אז זה נראה מאוד שונה. והמובן הסובייקטיבי השני זה כמובן הפרשנות. התגובה שלי לאיזשהו סטרסור שאני עכשיו נתקלת בו, היא לא בהכרח קשורה לערך האובייקטיבי של הסטרסור הזה, אלא היא קשורה לחוויה האישית שלי לנוכח אותו סטרסור, ועד כמה אני תופסת את עצמי כמישהי שמסוגלת להתמודד עם הדבר הזה, שיש לה משאבים או שאין לה משאבים. זה כמובן מאוד מאוד תלוי בניסיון קודם שיש לנו, זה תלוי בגנטיקה שלנו, זה תלוי במבנה המוח שלנו, בסדר? אז זו חוויה שהיא מאוד מאוד אישית, ואני אומרת את זה כי אני הרבה פעמים, נורא מפריע לי שכשאנשים בלחץ, הדבר הראשון שאומרים להם זה, אל תהיו בלחץ, זה שטויות. זה הדבר הכי לא פרודוקטיבי להגיד לבן אדם, כי א', זה לא עוזר לו, וב', זה גם גורם לו להרגיש אשם על זה שהוא נלחץ משטויות, בסדר? אז צריך לזכור את זה, להחזיק את זה ככה במודעות, שסטרס הוא משהו מאוד מאוד סובייקטיבי, והמוח שלנו אחראי על זה, כמוהו אנחנו נדבר על זה. אממ... אוקיי. עכשיו אני רוצה שנעשה ממש איזשהו תרגילון קצר. Um, זה תרגיל לא כל כך נחמד, אני בדרך כלל משנה לא לעשות תרגילים כאלה, אבל, אבל לצורך העניין אנחנו נעשה אותו, כי אני מרגישה שאחרי זה אני, אני אנטרל את הנזק שאני אגרום לכם עכשיו. <laughs> uh, אז מה שאני רוצה שנעשה זה שממש ניקח uh, שתי דקות, לא יותר מזה, ובמהלך אותן שתי דקות אני רוצה שאתם תעשו לכם רשימה, אפשר לרשום, אפשר בראש, רשימה של שלושה דברים. שברגע זה ממש מלחיצים אתכם, בסדר? דברים שקשורים למשהו שקורה עכשיו בחיים שלכם, בין אם זה חיים אישיים ובין אם זה חיים מקצועיים, ומלחיצים אתכם. ואני רוצה שתשימו לב, באותן שתי דקות, כשאתם חושבים על אותם סטרסורים, על אותם דברים שמלחיצים אתכם, מה זה עושה לכם בגוף, בחוויה הגופנית, איזה מחשבות מתעוררות ואיזה רגשות מתלווים לכל החוויה הזאת, בסדר? אז אני יוצאת רגע מהשיתוף. ואני הולכת להפעיל את הטיימר, שתי דקות, בהצלחה. אוקיי, okay. אז שתי דקות עברו, ועכשיו אני אשמח ככה בקצרה, אם יש פה מישהו או מישהי שמוכנים לשתף, אתם לא צריכים לשתף במה מלחיץ אתכם, אלא בעיקר מעניין אותי לשמוע על החוויה, מה זה עושה לנו כשאנחנו חושבים על דברים שמלחיצים אותנו. אתם יכולים גם לכתוב בצ'אט אם אתם רוצים, או אפשר לרגע לפתוח למיקרופון ולדבר, מה שנוח לכם. אפשר נועה? כן, עירית, בבקשה, תודה. Uh, אני מרגישה קצת שאני לא בסדר, ואני okay. אגיד לך גם למה. כי mm -hmm. uh, יש דברים שמלחיצים, ברור, אבל מה אני מרגישה שקורה לי? שאני uh, נאטמת uh, וכאילו נעמדת מול, uh, עם כל הכוחות, uh, כדי להתגבר על זה. זאת אומרת, אני לא מרגישה את כל הדברים שצריכים לקרות בגוף, או את כל הלחץ הזה, אלא כאילו דרוכה ו... מין, מנס... לא הדחקה, אבל משהו מאוד uh, סוגר, לא מאפשר להרגיש, אלא יותר להתמודד, ואני בטוחה שזה לא בסדר. אוקיי, okay, אז א', אנחנו, אנחנו, אנחנו במרחב לא שיפוטי, ואין פה במרחב בסדר, לא בסדר, מה כאן צריך להיות, מה לא צריך להיות, כמו שאמרתי, זו חוויה סובייקטיבית, כל אחד מתמודד איתה אחרת, ויש לגיטימציה לכל הקשת התחושות האנושיות שעולות, ואת בעצם... פסיכולוגית זה ו... לא טוב. פסיכולוגית זה, זה לא טוב, אבל אני אומרת, כאילו, מבחינת חמלה עצמית, אנחנו מתרגלים <laughs> חמלה עצמית וקבלה <laughs> עצמית. אז את בעצם מתארת איזשהו מצב שאולי בז'רגון העממי היינו קוראים לו אפילו קצת הדחקה. זאת אומרת, את מרחיקה את החוויה הזאת ממך, כי את לא רוצה לאפשר לעצמך להרגיש את הדברים האלה. שהם בדרך כלל <laughs> נחווים כלא נעימים. נכון, ואני אתמודד. <laughs> ונעשה, okay. וכשנגיע לרגע... אוקיי, okay, אז בעצם מחשבות שמחזקות אותך. בסדר, אני, אני אקריא רגע שני דברים שנכתבו בצ'אט, אז טל כותבת, הנשימה שלי מהירה וכבדה יותר, בסדר? אז איזשהו שינוי גופני, ודגנית כותבת, קיבוץ, בטן מתהפכת, כמו אבן כבדה בבטן, בחילה, דפיקות לב, כבד עליי, משהו מוחץ אותי וכולי. אז אני מניחה שלפחות רוב האנשים מזדהים עם התחושות האלה. יש פה עוד מישהו או מישהי ש... רוצים לשתף? אז, אז אורלי כותבת, חנק, כמו גולה בגרון, כאב ולחץ בבטן, קושי בבלייה, הבטן בוערת, הבטן חוזרת פה הרבה, גם אצלי זה ככה דרך אגב, אצלי סטרס הולך ישר לבטן. אז... תודה על השיתופים, אני שוב מתנצלת על התרגיל הזה, תרגיל לא נעים, אבל אני מבטיחה לכם שאנחנו נסיים את ההרצאה הזאת בתרגיל של הרפאיה וויסות, ואז אני אנטרל את הנזקים הכבדים שעשיתי לכם עכשיו עם התרגילון הקטן הזה, אבל כן חשוב לי לתת פה בעצם את החוויה לקראת ההמשך, והנה ההמשך, אני חוזרת לשיתוף של המצגת. אז דרך התרגיל הזה אנחנו בעצם נתחבר לעובדה שסטרס בסופו של דבר זאת איזושהי תגובה מאוד מאוד מאורגנת של המוח, שהמטרה שלה היא לייצר תגובה מאוד מאוד מאורגנת בגוף על מנת להתמודד עם איזושהי סכנה, ופה אני כרגע מדברת על מה שנקרא לחץ אקוטי. זאת אומרת איזושהי תגובת לחץ שמופנית למשהו שקורה לי עכשיו, ואני צריכה להתמודד איתו אה, כרגע. כשאנחנו מדברים על לחץ אקוטי, אנחנו בדרך כלל מדברים על לחץ או תגובת לחץ שנמשכת בין שניות לשעות, בסדר? לחץ אקוטי זה פחות או יותר במסגרת הזמן של שניות, דקות, שעות. ואחד החוקרים הראשונים שאפיין את התגובה הזאת היה הבחור שאתם רואים פה, וולטר קנון. מי שיש לו זיכרונות עמומים מהקורס מבוא לפסיכולוגיה באוניברסיטה ולמדתם על תיאוריית קנון בארד של רגשות, אז זה קנון מ... מקנון בארד, אבל בין שאר הדברים הוא גם חקר פיזיולוגית את תגובת הסטרס, והוא בעצם הראה שכשאנחנו נחשפים לסטרסורים ואנחנו נכנסים ללחץ אקוטי, הענף הסימפתטי של מערכת העצבים האוטונומית מתחיל לפעול, אני עושה את זה די מהר כי אני מניחה שרובכם מכירים את, את זה, אם, אם זה מהר מדי ואתם רוצים להעיט אותי אז פשוט תכתבו לי בצ'אט, אבל שוב אני רוצה להגיע לחלקים הקצת יותר, שאני מניחה שאתם פחות מכירים. אז, אז הענף הסימפתטי של מערכת העצבים האוטונומית מתחיל לעבוד, תכף נראה בדיוק מה זה אומר. ואנחנו נראה כל מיני תופעות כמו עלייה בקצב, בקצב המטאבולי, זאת אומרת, המהירות שבה הגוף שלנו יכול להפיק אנרגיה ממזון, עלייה בקצב לב, התרחבות אישונים, עלייה בלחץ דם, נשימה מוגברת, מתח בשרירים, ועוד כל מיני תופעות שאנחנו כאמור חווים אותן כאיזושהי חוויה גופנית, שבדרך כלל אנחנו חווים אותה כלא נעימה. והתגובה הזאת קיבלה את השם המאוד מפורסם, תגובת ארבעת האפים. בהתחלה היא הייתה שלושת האפים, אחרי זה נוסף עוד אף אחד, וזו התגובה של ה-Fight, Flight, Freeze, Paint. בסדר? כל האופציות בעצם שעומדות לרשותנו, שאנחנו בסכנה, אז אפשר להילחם, אפשר לברוח, אפשר לקפוא במקום ולא להגיב, ובמקרים קיצוניים אפשר גם אה, להתעלף. אז אם אנחנו מסתכלים רגע... על מערכת העצבים האוטונומית. מערכת העצבים האוטונומית היא המערכת שמתפעלת את האיברים הפנימיים של הגוף. יש לה שני ענפים, ענף סימפתטי וענף פרסימפתטי. הענף הסימפתטי עובד בעיקר במצבי חירום, או אני אגיד הוא נהיה יותר דומיננטי במצבי חירום. הענף הפרסימפתטי נהיה יותר דומיננטי במצבי שגרה. וחשוב לי רק להגיד שאין דבר כזה שעובד רק הענף הסימפטטי או רק הענף הפרסימפטטי, הם תמיד עובדים ביחד. השאלה היא רק מי יותר דומיננטי, אוקיי? אז יש לכם פה את רשימה של כל האיברים ששייכים, שמופעלים על ידי מערכת הצביון האוטונומית, ובעצם ההשפעות במצב של הפעלה סימפטטית וההשפעות במצב של הפעלה פרסימפטטית. עכשיו, חשוב לי להגיד שיש עוד מערכת שמופעלת במצבים של סטרס, אנחנו רואים פה שוב פעם, את, מצד ימין בשקף, את המערכת האוטונומית ואת האיברים של המערכת הסימפטטית, ומה שאתם רואים מצד שמאל, זה בעצם מסלול שקיים אצל כולנו במוח, וזה מסלול של מה שנקרא שיכוך כאבים אנדוגני. אנדוגני זה משהו פנימי, זה משהו שמתרחש בגוף באופן טבעי. והמוח שלנו, יש לו בעצם איזשהו מנגנון טבעי של שיכוך כאבים, וכשאנחנו נמצאים במצב של סטרס, וכשהגוף שלנו בתוך התגובה הזאת של ארבעת האפים, המנגנון הזה של שיכוך כאבים מופעל. כמובן, יש פה היגיון הישרדותי, כשאנחנו במצב של סטרס, הרבה פעמים יש משהו שמאיים עלינו, וכשהדבר הזה מאיים עלינו, זה סביר להניח שאנחנו בסבירות גבוהה להיפצע. ואם אנחנו נפצעים אז כואב לנו. עכשיו, אם כואב לנו, אנחנו בדרך כלל לא מצליחים לתפקד, וזה בדיוק הסיטואציה שבה התפקוד שלנו חייב להיות במיטבו, כי אם אני צריכה עכשיו לברוח ממישהו שרודף אחריי, אני לא יכולה לעמוד ולהגיד, כואב לי, כואב לי, כואב לי, אני לא יכולה לרוץ. אז המוח בעצם מפעיל איזושהי מערכת של שיכוך כאבים, ואז הרגישות לכאב יורדת. זה מאפשר לנו להמשיך לתפקד גם תחת פציעות שיכולות להיות די משמעותיות, בלי להרגיש את הכאב. או לכל הפחות, בלי לשים לב אליו. ואחרי שהסטרס נגמר, אז פתאום הכאב עולה בחזרה. ויש המון המון סיפורים כאלה, למשל על חיילים שנפצעו בשדה הקרב, ושוב, חלק מהפציעות האלה היו פציעות מאוד משמעותיות, והם אפילו לא שמו לב, ורק כשהקרב נגמר, פתאום הם גילו שיש להם איזה כדור בבטן או, או משהו כזה. אז זה צריך לקחת בחשבון. אני לא נכנסת לכל האנטומיה המפורטת של מנגנון שיכוך הכאבים הזה, אני כן אזכיר את האזור העיקרי שמתפעל אותו, זה אזור בגזע המוח שנקרא PAG, PAG, פאג. מי שממש רוצה את השם המלא אני אגיד אותו, אבל אפשר להתעלם מזה מי, מי שזה לא מעניין אותו, PAG זה ראשי תיבות של פרי אקוודקטל Grave מטר זה שם ששובר את השיניים, אנחנו נסתפק ב-PAG. כמו שאמרתי, זה אזור קטן שיושב בגזע המוח, ומה שמאפיין את האזור הזה זה שיש בו קולטנים לחומרים כימיים שמשתחררים אצלנו במוח, שנקראים אופיואידים אנדוגנים. אופיואידים אנדוגנים, הכי מפורסם במשפחה הזאת זה האנדורפין. האופיואידים האנדוגנים זה בעצם ההרואין הטבעי של המוח. וכשהאזור הזה אה, מופעל, אותם אופיואידים נקשרים שם לקולטנים, וזה מתחיל איזושהי שרשרת שבסופה יש לנו את האפקט של שיכוך כאבים, ובעצם כל התרופות החזקות לשיכוך כאבים, שהן התרופות האופיאטיות, שזה מורפיום וקודאין, וכל התרופות שהיום האמריקנים מתמכרים אליהן בטירוף, אלה תרופות שבדיוק עובדות על המערכת הזאת. זה בעצם חומרים סינתטיים, שכשהם נכנסים למוח הם מתחברים לאותם קולטנים באזור ה-PAG. ומפעילים באופן מאוד מסיבי את מערכת שיכוך הכאבים, גם חומרים סופר ממכרים. אז בסטרס זה קורה באופן טבעי. כאמור, אפשר לשחזר את האפקט הזה מבחוץ עם חומרים סינתטיים. אוקיי, אז דיברנו קצת על הגוף. ראינו שהגוף בעצם מגייס את כל האיברים הפנימיים בשביל לייצר כל מיני תהליכים שתומכים בהתמודדות שלי עם סכנה, בסדר? בתגובות... שאנחנו צריכים לבצע במצבים של סכנה. ועכשיו אני רוצה לעלות למוח, כי הגוף הרי לא עובד לבד, ומי שמפעיל את אותה תגובת סטרס זה בעצם המוח שלנו. ואני אראה לכם שתגובת הסטרס היא סוג של מה שנקרא כדור שלג ביולוגי. זאת אומרת, זה משהו שמתחיל במוח ומהר מאוד גולה של הגוף, ואז יש גיוס של כלל המערכות המוחיות והגופניות בשביל להתמודד עם הסכנה. ואני אגיד שאני... יש לנו בעצם שני מסלולים במוח שדרכם מערכות הסטרס יכולות להתחיל לפעול. יש לנו מסלול שהוא יותר איטי ומחושב, ויש לנו מסלול שהוא יותר מהיר, אז אני אתייחס לשני המסלולים האלה, אבל התוצאה הסופית שלהם היא אותה תוצאה, וזה להכניס את הגוף למצב של סטרס. אז הכל מתחיל מהמערכות החושיות. התנאי הראשון שאנחנו ניכנס לסטרס זה שהמוח קולט איזשהו גירוי חושי. שמאותת uh, על סכנה. עכשיו, במסלול האיטי, הגירוי החושי נכנס למוח דרך גזע המוח, עובר באיזשהו אזור uh, שנקרא תלמוס, ומגיע לאזורי עיבוד גבוהים במוח, בדרך כלל אזורים של הקורטקס, אזורים כמו ההיפוקמפוס ועוד אזורים אחרים. שם יש איזושהי פרשנות של מה שקורה, הבנה שאני עכשיו ניצבת בפני סכנה, המידע הזה זורם לאמיגדלה, והאמיגדלה היא בעצם זאת שמרימה את הדגל האדום ואומרת, יש סכנה, צריך לגייס את הגוף לתגובת הסטרס. בסדר? זה המסלול הארוך. המסלול המהיר הוא בעצם סוג של מסלול עוקף קורטקס, ובמסלול הזה בעצם המידע החושי שנקלט נכנס לגזע המוח, מגיע לתלמוס, ומהתלמוס עובר ישירות לתוך האמיגדלה עוד לפני שהוא בכלל מגיע לקורטקס. והמטרה של המסלול הזה היא כמובן לאפשר לנו תגובות מאוד מאוד מהירות שלא היו אפשריות אם היינו מחכים שהקורטקס יבין מה קורה, יפרש, יקבל החלטות וכולי. עכשיו, כמובן שהמסלול האיטי במונחים שלנו כבני אדם הוא סופר מהיר, זה עניין של שברירי שניות, אבל במושגים הישרדותיים זה לפעמים יכול להיות איטי מדי. והרבה פעמים מה שצריך לקרות במצבים של סכנה זה תגובות סופר מהירות וסופר אוטומטיות שאנחנו צריכים לעשות אותן בלי לחשוב עליהן. במצבים האלה הקורטקס מעיט אותנו ומעכב אותנו, ולכן יש גם את המסלול העוקף שנכנס ישירות לתוך האמיגדלה, ואנחנו מרגישים את זה הרבה פעמים בחיי היום-יום שלנו כשאנחנו נבהלים ממשהו, ושבריר שנייה אחרי שנבהלנו ממנו אנחנו קולטים שזה משהו שלא אמור להפחיד אותנו, בסדר? אני הולכת בגינה. ופתאום מישהו מושך איזשהו צינור השקייה שנמצא לי בין הרגליים, אני אקפוץ שני מטר באוויר ואני אצעק נחש נחש, ושנייה אחרי זה, שבריר שנייה אחרי זה, אני אקלוט שזה צינור השקייה ואני ארגיש מאוד מטופשת. זאת ההשפעה של המסלול המהיר, בסדר? האמיגדלה שלי קלטה את התנועה המהירה הזאת, ראתה איזשהו אובייקט ארוך וגלילי, אמרה סכנה, זה יכול להיות נחש, תקפצי באוויר כדי שהוא לא יקיש אותך. אחרי זה, לא נורא, תרגישי קצת מטופ מאשר לא להרגיש מטופש ולמות בגיל צעיר, בסדר? אז זה בעצם ההבחנה בין שני המסלולים האלה. עכשיו, ברגע שהאמיגדלה מופעלת, היא בעצם מפעילה אזור מאוד מאוד חשוב בתוך עולם הסטרס, וזה אזור שנקרא היפותלמוס. יש פה כל מיני פרטים אנטומיים ששמתי, שוב, לטובת אלה שרוצים להעמיק, אני לא אעבור על כולם, אני רק אגיד שהאמיגדלה מחוברת להיפותלמוס דרך איזשהו צרור של אקסונים, צרור של סיבים של חומר לבן, ככה האזורים האלה מתקשרים, אבל בסופו של דבר האמיגדלה בעצם מפעילה את ההיפותלמוס, וההיפותלמוס הוא החיבור של המוח לגוף, ההיפותלמוס הוא זה שמדבר באופן כמעט ישיר עם מערכת העצבים האוטונומית. וברגע שהאמיגדלה מפעילה את ההיפוטלמוס, היא בעצם אומרת לו, יש סכנה, צריך להיכנס למצב של סטרס, ההיפוטלמוס מפעיל שני מסלולים מקבילים. המסלול הראשון הוא מסלול הורמונלי, שאנחנו נדבר עליו המון, שנקרא ציר ה-HPA, אני תכף ארחיב לגביו, וזה המסלול שהתוצאה הסופית שלו זה הפרשה של קורטיזול. במסלול הזה, בסופו של דבר, הגוף שלנו... מתמלא בקורטיזול, שהוא הורמון הסטרס העיקרי שלנו. המסלול השני זה מסלול שמופעל באמצעות מוליך עצבי שנקרא נוראדרנלין, או נורפינפרין, זה אותו דבר, אם אתם שומעים את השם נוראדרנלין ונורפינפרין, זה אותו דבר. וברגע שמתחילה הפרשה מסיבית של נוראדרנלין, ההפרשה הזאת היא גם לתוך המוח, והיא גם לכיוון הגוף. ונור אדרנלין, האפקט המיידי שלו, זה שהוא מעורר אותנו. הוא מכניס אותנו לדריכות, מה שנקרא באנגלית מצב של Vigilance. Vigilance זה דריכות שמחפשת סכנה, זה דריכות שערה לכל מה שקורה בסביבה כדי לזהות את, את הסכנות שכרגע מאיימות עלינו. ובעצם האדרנלין, או הנור אדרנלין, בסופו של דבר יגרום להפרשה של אדרנלין בתוך הגוף. ואז התעוררו כל התופעות שקשורות לארבעת האפים שראינו אותם בעצם בשקף הזה. כל מה שכתוב פה במסגרת האדומה זה השפעות של חשיפה לאדרנלין דרך המסלול שמופיע פה כמסלול מספר 2. Okay? אז כמו שאמרתי, יש לנו בעצם שני מסלולים מקבילים. אחד בסופו של דבר יוביל להפרשה של קורטיזול, השני יוביל להפרשה של אדרנלין. האדרנלין... יעשה את כל התגובות הגופניות של מערכת העצבים הסימפטטית. הקורטיזול, תכף נדבר עליו, נותן תמיכה לכל הסיפור הזה ומשמר אותו לאורך <אח> זמן. <אז>, אז רגע לפני שאני עוברת לדבר על קורטיזול, אני עוצרת שנייה כי... קודם כל לראות אם יש שאלות, אז אני רגע בודקת את הצ'אט. שרון שואל, שואל או שואלת, האם נוראדרנלין זה הורמון? אז נוראדרנלין כעיקרון הוא לא הורמון, הוא מוליך עצבי, מה שנקרא נורוטרנסמיטור. אם כי ההבחנה הזאת היא לא מאוד מאוד חדה, כי נוראדרנלין נור יכול להיות מופרש גם בגוף, ואז הוא כן יכול לתפקד יותר כהורמון. אבל בהקשר של סטרס, פה התפקיד שלו זה להיות נורוטרנסמיטור ולהשתחרר במוח. על מנת להתחיל את כל שרשרת האירועים שבסופו של דבר תוביל להפרשה של אדרנלין בגוף. בסדר? אז, אז ב, ב, במסגרת המושגית שלנו, נור אדרנלין זה נורוטרנסמיטור, מוליך עצבי, אדרנלין זה הורמון שמשתחרר בגוף. אם יש עוד שאלות, אז זה הרגע. אז אפשר או לכתוב בצ'אט או פשוט לפתוח את המיקרופון לרגע ואני אשמח לענות. לי יש שאלה. כן. אני פשוט... Uh, אני בימים uh, מצלמה סגורה בגלל שאין לי מספיק קליטה. Evet. Um, אני לפעמים כשאני בסטרס אני להפך מרגישה, אולי זה לא רמות מספיק גבוהות של סטרס, אבל אני מרגישה דווקא יותר אג'י uh, um, ושכל כאב יותר מציק לי, למשל אם עושים משהו רפואי, טיפול שיניים או משהו מהסוג הזה, mm -hmm. uh, ואז אני דווקא מרגיעה את עצמי וזה איכשהו פחות כואב. וחשבתי על זה פעם אחרונה שהיה לי תיקון רפואי, למה זה לא כמו שזה אמור להיות, שכשאני בסטרס ובלחץ ובפחד מהכאב, mm -hmm. למה אני לא מרגישה אותו פחות? אז תראי, אז המנגנון של כאבים שדיברתי עליו קודם, זה משהו שבדרך כלל מופעל באמת ברמות מאוד מאוד גבוהות של, של סטרס, אבל דווקא מתוך זה שאת מרגיעה את עצמך, הרבה פעמים את גורמת להפרשה של אנדורפינים, ואז יכול לתת את, ה, את האפקט הרצוי. ואני אגיד שכאב זה משהו מאוד סובייקטיבי, שהרבה פעמים החוויה שלו היא לא קשורה לכאב האובייקטיבי עצמו, אלא לסיפור שאנחנו מספרים מסביבו. תודה. אוקיי. טוב, אז אני מתקדמת, ואני רוצה לדבר עכשיו על ציר ה-HPA, שהוא אותו ציר ביולוגי-פיזיולוגי שמוביל בסופו של דבר לשחרור של קורטיזול. אני בכוונה אתעכב עליו. וגם על כל מיני פרטים שאולי ייראו קצת קטנים, אבל זה חשוב לי כי הדבר הזה מאוד מהותי להשתבין אותו, כי אנחנו נדבר עליו המון לאורך כל ההרצאות שלנו. אז אני אגיד שבעצם ציר ה-HPA הוא בעצם ציר הורמונלי שמחבר בין ההיפותלמוס במוח לבין בלוטת יותרת המוח, שיושבת ממש מתחת להיפותלמוס, לבין בלוטת יותרת הכליה. שיושבת מעל הכליות שלנו, ובעצם הציר הזה כשהוא מופעל, הוא גורם למה שנקרא קסקדה של שחרור הורמונים. יש מין רצף כזה של שחרור של המון המון הורמונים אחד אחרי השני, ובסוף זה יוביל לשחרור קורטיזול. אז, אז התחנה הראשונה זה ההיפותלמוס, שאני רק מזכירה שהוא הופעל על ידי האמיגדלה כמובן, שאמרה לו שיש עכשיו סכנה, אז ההיפותלמוס בעצם מופעל, והוא מפריש אה... Uh, הורמון שנקרא CRH, השמות פחות חשובים, אבל שוב, אני כותבת פה לטובת מי שאוהב להעמיק, אז הורמון שנקרא CRH, ההורמון הזה בעצם מופרש על בלוטת יותרת המוח. כשבלוטת יותרת המוח נחשפת ל-CRH, היא מפרישה הורמון משלה, ההורמון הזה נקרא ACTH, וההורמון הזה נכנס בעצם למחזור הדם הכללי של הגוף. עכשיו ההורמון הזה מתחיל להסתובב במחזור הדם הכללי, בסופו של דבר הוא אה, יגיע לבלוטת יותרת הכליה, זה דרך כלל בלוטת האדרנל, בסדר? בלוטת יותרת הכליה, בלוטת האדרנל זה אותו דבר. אז ההורמון הזה יגיע לבלוטת יותרת הכליה, יתחבר שם ויאותת לבלוטת יותרת הכליה שהיא צריכה להתחיל להפריש קורטיזול. וקורטיזול יתחיל להיות מופרע, שימלא את הגוף ויתחזק בעצם את כל ההשפעות של אדרנלין בגוף לאורך זמן. הוא בעצם זה שתומך בשימור של אה, תגובת הסטרס. ומה שמעניין פה בהקשר למערכת הזאת, זה שיש פה בעצם מה שנקרא משוב שלילי, מערכת של משוב שלילי, שהתפקיד שלה היא לדאוג לווסת את הציר הזה ככה שהוא לא נכנס לפעילות יתר. וזה עובד דרך קורטיזול עצמו, אז קורטיזול מצד אחד הוא הורמון שמגביר סטרס, אבל מרגע שהוא מופרש למחזור הדם הכללי, הוא גם חודר לתוך המוח. בתוך המוח הוא מגיע ומתחבר בתוך ההיפוקמפוס, וברגע שהוא מתחבר בהיפוקמפוס, ההיפוקמפוס זה כמו מין מתג, כמו סוויץ' כזה, שהתפקיד שלו... זה להפחית את הפעילות של האמיגדלה ולהרגיע את כל הציר הזה כדי שאנחנו נוכל לחזור למצב מאוזן, כדי שלא תהיה איזושהי יציאה מאיזון, בסדר? אז, אז קורטיזול בעצם בסופו של דבר גורם להפחתת השחרור שלו עצמו, ולכן זה נקרא משוב שלילי, כי זה תהליך שמחליש את עצמו, או אמור להחליש את עצמו, לאורך זמן, אנחנו תכף נראה שזה לא תמיד עובד, אוקיי? Okay? עכשיו אני רק אגיד, בדרך כלל שואלים אותי למה צריך גם אדרנלין וגם קורטיזול? אז במובן מסוים כבר נתתי את התשובה, אבל אני רוצה לחדד, אדרנלין הוא הורמון שמשפיע מהר, אבל גם מפסיק להשפיע מהר. הטווח ההשפעה שלו זה שברירי שניות עד שניות, כי הוא מתפרק נורא מהר, ולפעמים יש מצבים שבהם צריך לשמר את תגובת הלחץ לאורך זמן, דיברנו על זה דקות, שעות וכולי. ופה בעצם קורטיזול, קורטיזול נכנס לתמונה, קורטיזול יכול להישאר בדם אפילו עד שלוש שעות, וקורטיזול לא מופרש פעם אחת, כשאנחנו בסטרס יש פולסים והוא מופרש שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, וככה אנחנו בעצם מקבלים איזשהו... האדרנלין הוא המנגנון שמעורר את תגובת הסטרס נורא מהר באופן כמעט מיידי, והקורטיזול הוא מנגנון קצת יותר איטי, אבל הוא עוזר לנו בעצם לשמר את התגובה הזאת, אם צריך להישאר בדריכות. לאורך זמן. וכמו שאמרתי, יש לנו פה מערכת שלמה של איזונים ובלמים בציר ה-HPA, שהמטרה שלה היא לדאוג שהוא לא יתחיל להשתולל, כי זה עושה נזקים, שתכף נדבר עליהם. ובעצם הוויסות של אותו ציר ה-HPA זה ויסות שנעשה על ידי האמיגדלה. ועל ידי ההיפוקמפוס. האמיגדלה מווסתת אותו כלפי מעלה. זאת אומרת, האמיגדלה, התפקיד שלה זה להפעיל את הציר הזה ולהכניס אותנו לתגובת סטרס. ההיפוקמפוס, הוא מווסת את הציר הזה כלפי מטה. כמו שאמרתי, מרגע שהוא בעצם נחשף לקורטיזול, הוא מעכב את האמיגדלה, הוא מעכב את ההיפותלמוס, והוא מחליש בסופו של דבר את תגובת הסטרס. וזה בעצם תהליך המשוב השלילי. אז זאת הייתה סקירה סופר מהירה של האנטומיה של תגובת הלחץ. שוב, אני עברתי על זה מהר, כי אני מניחה שהרבה מהדברים האלה אתם כבר uh, מכירים. עכשיו, פה יש שקף, שכשאני מראה אותו לסטודנטים ברייכמן, הם נלחצים וישר הם שואלים אותי אם צריך לדעת את זה למבחן. אני שמה את זה פה, אני לא הולכת לעבור על השקף הזה, השקף הזה פשוט מסכם במבט אחד את כל הדברים שדיברתי עליהם, את הפעילות של המערכת הסימפתטית, את צירי ה-HPA, אז זה ככה... לשימושכם. אז אני עושה שוב פעם איזושהי עצירה מתודית לראות אם יש עוד איזה שהן שאלות. לפני שאנחנו עוברים להבחנה מאוד חשובה בין סטרס אקוטי לסטרס כרוני. אוקיי. אז לפני שאנחנו עוברים ועוברות לדבר על סטרס רוני, אני רוצה שוב פעם להדגיש שתגובת הסטרס היא תגובה הישרדותית קריטית. אנחנו לא נוכל להתמודד עם מצבי סכנה אם לא תהיה לנו תגובת סטרס תקינה, זה חלק חשוב מהחיים שלנו, ואנחנו לא צריכים לשאוף לחיות חיים נטולי סטרס, מה גם שזו שאיפה לא ריאלית, וכמו שאמרת, הרבה פעמים היא יוצרת בעיות, כי אנשים כל כך מפחדים מלהיות בסטרס, שהם נלחצים. מזה שהם בסטרס, וזה לא טוב. בסדר? צריך להבין שזה ממש חלק טבעי מהחיים שלנו, וזה בסדר, ובמקרים מסוימים סטרס משפר את הביצועים שלנו, תומך בבריאות שלנו, והדבר הזה הוא חשוב. דרך אגב, אני מראה את זה פה דרך שני, שתי מחלות או שני סינדרומים, מחלה אחת שנקראת מחלת אדיסון, והמחלה השנייה זו לא מחלה, זה יותר סינדרום, שנקרא סינדרום שי דרגר, אלה... שני מצבים רפואיים שבהם יש בעיה קריטית לייצר את תגובת הסטרס. במחלת אדיסון הגוף מאוד מתקשה לייצר קורטיזול. בסינדרום שי דרגר יש הרבה פעמים תת-פעילות של המערכת הסימפתטית, ולכן יש רמות נמוכות של אדרנלין ושל נור-אדרנלין. ושתי התופעות האלה הן תופעות שיכולות להיות קטלניות, אלה אנשים שמצבים של סטרס יכולים ממש להרוג אותם. בגלל שהגוף לא יודע לייצר את אותה תגובה מאורגנת שעוזרת להתמודד עם כל מיני פגיעות ומחלות ולחץ פסיכולוגי וכולי. אז, אז בואו לא נשאף לחיים נטולי סטרס, בואו נשאף לחיים שמאפשרים לנו לנהל את הסטרס שלנו כמו שצריך ולשמור אותו ברמות שתומכות בנו. אוקיי. Okay. Having said that, עדיין סטרס כמובן יכול לפגוע בבריאות שלנו. ופה אני בעצם מראה לכם איזושהי סכמה שהיא לכאורה היא נראית מסובכת, היא לא כך מסובכת, אני תכף אעבור עליה, וזאת בעצם סכמה שמראה לנו איך החשיבה לגבי סטרס הלכה והתפתחה לאורך השנים, מחשיבה מאוד דיכוטומית של סטרס זה גרוע, ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי להימנע ממנו, לחשיבה הרבה יותר מורכבת, שמבינה שההשפעות של סטרס מאוד מאוד תלויות בהמון המון גורמים, גם גורמים של הסיטואציה, גם גורמים שקשורים לעוצמת הסטרס, גורמים גנטיים, גורמים באישיות שלנו וכולי. אז אני מתעלמת לרגע מעמודה A, כי זה כל המושגים הבסיסיים שהתחלתי איתם. אני רוצה שתסתכלו פה רגע על uh, עמודה B, ועמודה B בעצם מכניסה לנו איזשהו מונח שעד עכשיו לא הזכרתי, וזה המונח שנקרא הומואוסטזיס. הומואוסטזיס זה בעצם מערכת... שיש לה כל מיני מנגנונים שמאפשרים לה להישאר באיזשהו מצב קבוע, במצב סטטי, שהוא נחשב למצב האופטימלי. אז למשל, בגוף שלנו יש מערכות ששומרות על טמפרטורה קבועה, על רמות קבועות יחסית של כל מיני חלבונים, על לחץ דם שאמור להיות יחסית קבוע, ועוד ועוד ועוד. בסדר? זה בעצם ההומיאוסטזיס, ו... מה, שה... מה שהסכמה הזאת בעמודה B אומרת, זה שבעצם גירוי שיהיה סטרסור, הוא גירוי שמאיים על ההומאוסטזיס שלנו. גירויים שלא מאיימים על ההומאוסטזיס, לא נחשבים לסטרסורים. גירוי שמאיים על ההומאוסטזיס שלנו, שמתחיל להשפיע בצורה לא טובה על המערכות הגופניות ומוציא אותה מאיזון, זה יהיה גירוי שאנחנו נקרא לו סטרסור. הוא מהווה עבורנו איזשהו צ'אלנג', איזשהו אתגר להומאוסטזיס. אנחנו ניכנס לסטרס. ומה התפקיד של תגובת הסטרס? תגובת הסטרס אמורה להחזיר אותנו להומאוסטזיס. זאת אומרת, היא אמורה להיות איזושהי תגובת נגד להשפעות של הסטרסור, וזה בעצם יהיה האפקט שלה. בסוף כתוב למטה האפקט, האפקט של תגובת הסטרס זה להחזיר אותנו ככל האפשר להומאוסטזיס. אז לפי עמודה B, סטרס זה דבר רע. סטרס מוציא אותנו מהומוסטזיס והשאיפה שלנו צריכה להיות לחזור כמה שיותר מהר למצב המאוזן. עכשיו אנחנו עוברים לעמודה C, שהיא בעצם יותר קרובה למה שאנחנו, לאיך שאנחנו מתייחסים היום לסטרס, והעמודה הזאת בעצם מבינה שאי אפשר להגיד שסטרס הוא רע. סטרס יכול להיות רע וסטרס יכול להיות טוב, כמו שאמרתי, זה תלוי בסיטואציה, זה תלוי בפרשנות, תלוי בעוצמת הלחץ וכולי. אז הנה, יש לנו איזשהו סטרסור, והסטרסור מאיים על המאוסטזי שלנו, אבל רמת האיום מאוד משנה פה. אם האיום הוא קיצוני, אוקיי? איום ממש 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 משמעותי, שמוציא אותי מהמאוסטזיס בצורה מאוד חמורה, אז אנחנו באמת נכנסים למצב שאנחנו נקרא לו דיסטרס, לא סטרס אלא דיסטרס, מצב של מצוקה. תתעורר בגוף איזושהי תגובת סטרס מאוד קיצונית, ותגובת הסטרס הזאת, היא תנסה להחזיר אותנו לימוסטזיס, אבל בגלל שהיא כל כך קיצונית, היא בעצם תתחיל לפגוע בנו ולשחוק את המערכות הגופניות, וזה מה שאנחנו בעצם רואים תחת סטרס כרוני, שתכף נרחיב על זה. מהצד השני, יש לנו סטרס שנקרא ססטרס, בסדר? זה פה באדום, מצד שמאל. זה בעצם מצב שבו יש איזשהו איום על ההומואוסטזיס, ותגובת הסטרס היא חלשה מדי. זאת אומרת, היא מאוד מאוד לא אפקטיבית, והיא לא מצליחה להחזיר אותנו להומואוסטזיס, ואנחנו נשארים בעצם במצב של האיום. זה גם כן כמובן מחליש אותנו, כי זה משאיר אותנו פגיעים לסכנה, גם כן זה מצב לא רצוי, אוקיי? אז דיסטרס זה לא רצוי, זה תגובת סטרס קיצונית מדי. ססטרס, גם כן לא רצוי, זה תגובת סטרס... חלשה מדי, זה למשל מה שנראה אצל אנשים עם אדיסון ושי דרגל. המצב הרצוי הוא מצב שקיבל את השם U-stress, זה, זה הכל בא מלטינית, סליחה על המושגים, זה הכל בא מלטינית, U-stress. U-stress זה בעצם הסטרס שמתעורר כשיש איום על ההומואוסטזי שלנו, אבל האיום הזה הוא לא איום קיצוני, אלא הוא איום מתון. ובעצם זה שאנחנו לומדים להחזיר את עצמנו להומוסטזיס מתוך האיום הזה, זה בעצם תהליך שמחזק אותנו. ופה אני אקח את זה לחיים שלנו כבני אדם, ואם נחשוב על זה רגע, אז אנחנו נבין בהיגיון שלנו שבלי סטרס אין התפתחות. אם אנחנו כל החיים שלנו חיים על מי מנוחות, והכל תמיד רגוע ושלב ומשעמם, זה לא מרחב שמאפשר לנו התפתחות, זה מרחב שבו אנחנו כלואים. בתוך אזור הנוחות שלנו, ובתוך אזור הנוחות אי אפשר ללמוד שום דבר חדש, אוקיי? Okay? המצבים שמאפשרים לנו להתפתח כבני אדם מבחינה פסיכולוגית ולבנות את החוסן שלנו, זה מצבים שמוציאים אותנו בצורה סבירה מאזור הנוחות שלנו. זאת אומרת, זה מצבים שמצד אחד מעוררים בנו סטרס, אבל לצד הסטרס יש את ההבנה שלנו שזה סטרס שאנחנו יכולים להתמודד איתו גם אם יהיה לנו קשה, אוקיי? Okay? ואז יש בעצם את ההתפתחות עכשיו, זה לא זורק אותי למקומות הקיצוניים שאני מרגישה שאני לא מסוגלת להתמודד ואני מתפרקת, זה דיסטרס, זה לא טוב. זה מאתגר אותי, זה מלחיץ אותי, אבל זה מאפשר לי להתמודד, והנה הרחבתי עכשיו את אזור הנוחות שלי ובפעם הבאה אני אוכל לצאת קצת יותר רחוק וקצת יותר רחוק וקצת יותר רחוק, אז ה-you stress, זאת בעצם רמת הסטרס שאנחנו רוצים להיות בה, בסדר? אני אומרת את זה הרבה כשאני עושה הרצאות להורים בהקשר של חינוך של ילדים, שהרבה פעמים אנחנו טועים לחשוב שהתפקיד שלנו כהורים זה לסדר לילדים את העולם ולפתור להם את כל הבעיות, ואנחנו לא עושים להם שירות. אנחנו כן צריכים לאפשר להם קצת לחוות סטרס הגיוני במהלך ההתפתחות, בדיוק בשביל לייצר את המצבים האלה של טיפה לצאת מהומאוסטזיס, כדי ללמוד איך לאזן את עצמי ולבנות את עצמי כבן אדם, נדבר על זה הרבה מחר. אוקיי. Okay. אז אנחנו רואים את ההתפתחות בעצם של החשיבה על סטרס, את המורכבות, והסיפור הזה של U-stress לעומת דיס בדיוק לוקח אותי להבחנה שאנחנו עושים בין סטרס אקוטי לסטרס כרוני, וכשאנחנו בעצם מדברים על הנזקים של סטרס, אנחנו מדברים בעיקר על הנזקים של חשיפה לסטרס כרוני. אז הגדרתי קודם סטרס אקוטי כסטרס שנמשך שניות, דקות, אולי אפילו כמה ימים. סטרס כרוני זה סטרס שכבר נמשך יותר מכמה ימים, שבועות, חודשים ושנים. אוקיי? אז זה פחות או יותר מסגרת הזמנים. ובעוד שסטרס אקוטי הרבה פעמים יכול לשפר ביצועים ולחזק אותנו גם מבחינה גופנית, סטרס כרוני יפגע בביצועים שלנו ויחליש אותנו. אי אפשר לדבר על סטרס כרוני בלי להזכיר את החוקר האנס סליה, שהוא בעצם היה אחד מהאבות תחום חקר הסטרס. יש לו משפט נורא יפה, כתבתי לכם את זה פה בשקף, הוא אמר, It's not stress that kills us, it's our reaction to it. הוא עשה הרבה מאוד מחקרים בחולדות, והוא בעצם הראה מתוך המחקרים שלו, שכשהוא חושף חולדות לכל מיני סיטואציות של סטרס כרוני, הבריאות הגופנית והמנטלית של החולדות האלה, הולכת ומתדרדרת, ובמצבים קיצוניים הן יכולות להגיע גם למצב של מוות. דרך אגב, סתם אני אספר לכם בתור איזשהו סוג של אנקדוטה, אממ, הגילוי שלו לגבי ההשפעות של סכס רוני היה גילוי מקרי. הוא אמ, בא מעולם הכימיה, והוא רצה לחקור השפעה של איזשהו חומר כימי שהוא היה מזריק לחולדות, והוא לא כל כך ידע איך להזריק לחולדות בצורה טובה. ופה אני אגיד לכם בתור מישהי... שעבדה עם חולדות, אם אתה יודע להזריק כמו שצריך לחולדות, הן אפילו לא מרגישות את זה. כל מי שיש לו פה כלב או חתול בבית, יודע שכשהולכים לווטרינר לעשות חיסונים, אם הווטרינר יודע מה הוא עושה, הכלב או החתול בכלל לא מרגישים שמזריקים להם, אם עושים את זה נכון. אז אותו דבר בחולדות, אם מזריקים נכון, הן לא מרגישות, וזה לא מצב של סטרס בשבילם. סליה לא ידע להזריק כמו שצריך לחולדות, והוא כנראה, הוא היה מזריק להם חומרים יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, והוא היה מכא והם נכנסו לסטרס, והוא התחיל לשים לב שגם החולדות שהוא מזריק להם פלסבו, משהו רע קורה להם. ובהתחלה הוא לא הבין למה, עד שבסוף ככה הוא קלט שמה שפוגע בחולדות האלה זה לא החומר שהוא מזריק להם, אלא זה הוא עצמו. ואז הוא אמר, אה, ah, זה מעניין, אני הולך לחקור את זה. והוא בעצם הראה איך תגובת הסטרס הכרונית פוגעת בנו. אני אגיד שסטרס זה בכלל מושג שלקוח של מעולם ההנדסה. כשאנחנו מדברים על הנדסת חומרים, אז אנחנו מתייחסים לסטרס בעצם כלחץ שאני מפעילה על איזשהו משטח. כמו שרואים פה, בסדר? יש לי פה את העיגול האפור הזה, ויש חיצים, שזה זה הכוח שמופעל על האזור הזה, ואני שואלת את עצמי כמה כוח אני יכולה להפעיל על המשטח הזה לפני שהוא מתפרק. זה בעצם הסטרס. וסליה בעצם לקח את המונח הזה, כי זה מאוד התאים לו גם לרמה הפסיכולוגית, והוא אמר, גם אנחנו כבני אדם, יש לנו איזשהו סוג של קיבולת של הכלה של סטרס. וברגע שהסטרס הזה הוא ממושך מדי, אז המכל הפנימי שלנו כבר לא יכול יותר להחזיק את הדבר הזה. ואחרי סליה, באמת, כל התחום הזה הפך להיות מאוד פופולרי. אני כן רוצה לספר על זה שיש כל מיני מחקרים, יותר ראשונים, יותר חדשים, שממש מראים שמצבים של סטרס קיצוני יכולים להרוג. כמו סליה, עם החולדות שלו, רואים את זה לפעמים גם בבעלי חיים יותר מפותחים. אז אני אגיד לכם שלמשל בשנת 1942, וולטר קנון, אותו חוקר שהזכרתי קודם, הוא פרסם מאמר, ויש לכם את המאמר הזה בתיקייה, אם אתם רוצים לקרוא אותו, והמאמר הזה נקרא וודו VODODE, וזה מאמר שמתאר מקרים של אנשים, בדרך כלל מכל מיני שבטים, שנכנסו למצוקה פסיכולוגית מאוד מאוד גדולה, כי הם חשבו שהם הפרו איזשהו חוק דתי. והם היו עד כדי כך בסטרס מהדבר הזה, שזה הרג אותם. אז הוא מספר שם מקרה על איזושהי אישה באיזשהו שבט, אני לא זוכרת אם זה באפריקה או בדרום אמריקה, אבל באיזשהו שבט, והיא אכלה פרי שהוא נחשב לפרי שאסור לאכול, כי מי שאוכל אותו, האלים כועסים עליו. עכשיו, <תאז> <תאז> היא לא עשתה את זה בכוונה, היא לא ידעה שהיא אוכלת את הפרי הזה, היא אכלה אותו בטעות, היא גילתה שהיא אכלה אותו, וכמה ימים אחרי זה היא מתה. עכשיו, היא לא מתה בגלל שהפרי היה רעיל או משהו, היא מתה, כי היא הייתה בלחץ אטומי מזה שהאלים יהרגו אותה. ויש עוד מקרים uh, מתועדים כאלה למשל אנשים שהטילו עליהם קללות והם מתו כתוצאה מזה, זה לא כתוצאה מהקללה, זה כתוצאה מהסטרס. מחקרים יותר חדשים, למשל של רוברט ספולסקי, שהזכרתי בהתחלה, רוברט ספולסקי הרבה שנים uh, עקב אחרי להקות של קופים באפריקה, והוא חקר את ההשפעות של סטרס חברתי בקופים, כי קופים חיים בלהקות שיש שם מדרג חברתי, היררכיה חברתית מאוד מאוד נוקשה. וב-2001 הוא מתאר מקרה שבו הלהקה של הקופים פשטה על שדה של איזשהו כפר והרסו שם את כל הגידולים החקלאיים. ואנשים בכפר, כמובן, זה הפריע להם, אז הם לכדו את כל הקופים ושמו אותם בכלוב, והם שמו בתוך הכלוב את הקופים ה... גבוהים בהיררכיה יחד עם הקופים הנמוכים בהיררכיה. זה מצב סופר מלחיץ לקופים הנמוכים בהיררכיה, והם מתו לא מזה שהקופים החזקים הרביצו להם או פגעו להם באיזשהו אופן, הם מתו מלחץ, כי הם, כי הם פחדו להיות עם אותם קופים דומיננטיים, אז הם מתו מדברים שגם אנחנו מתים מהם תחת השפעת לחץ, מהתקפי לב, מלחץ דם גבוה, מסכרת שהם פיתחו, בסדר? אז הדברים האלה בהחלט משפיעים עלינו. וסליה בעצם, כשהוא חקר את ההשפעה של סטרס כרוני, הוא דיבר על תגובה שיש לה שלושה שלבים. הוא בנה איזשהו מודל שנקרא מודל ה-GAS, General Adaptation Syndrome, זה השם שהוא נתן. והוא אומר ככה, לתגובת הסטרס הכרונית יש שלושה שלבים. השלב הראשון שהוא מיוצג על ידי החץ הירוק, זה שלב שנקרא Alarm, שלב האזעקה. זה השלב הראשוני שבו אני קולטת שיש איזשהו גירוי שמאיים עליי, ומתחילה תגובת החירום הגופנית שדיברנו עליה, זה בעצם השלב שמקביל לארבעת האפים של קנון, זה הסטרס האקוטי. בהנחה שהסטרס ייגמר מהר, הכל בסדר, שום דבר לא יקרה, אנחנו נישאר בריאים. אם הסטרס לא עובר והוא ממשיך, אנחנו נכנסים לשלב השני, וזה השלב שנקרא resistance, שלב ההתנגדות. בשלב הזה הגוף מנסה להחזיר את עצמו לאיזשהו מצב של... איזון, וזה השלב שבו אנחנו נראה את מערכת החיסון מתחילה להיחלש. הגוף נהיה חשוף יותר למחלות, אנחנו נדבר על זה אחרי ההפסקה. אם השלב הזה לא נגמר ואנחנו ממשיכים עם הסטרס עוד ועוד ועוד, אנחנו נכנסים לשלב השלישי, שהוא נקרא exhaustion, שלב התשישות. ובשלב הזה בעצם הגוף שחוק, הגוף קילה את כל האנרגיה שעומדת לרשותו בשביל להתמודד עם סטרס, הוא כבר לא מצליח לשמר את התהליכים הרגילים, שעוזרים לווסת את הסביבה הפנימית של הגוף, יחד עם התהליכים שקשורים לתגובת הסטרס, ומופיעות מחלות שנקראות מחלות הסתגלות, diseases of adaptation, שזה המחלות, למשל דיכאון, PTSD, מה שהזכרתי קודם, לחץ דם גבוה, סכרת, מחלות לב, כל המחלות האלה נחשבות למחלות הסתגלות, שנובעות בעצם מחשיפה, מחשיפה ממושכת לסטרס, בסדר? אז זה בעצם היה המודל. ואני אגיד לכם בשורה התחתונה שהשלב השלישי של סליה זה שלב שמאוד מאוד תלוי בחשיפה לקורטיזול. המנגנון שבעצם שוחק את המערכות ובסופו של דבר יוביל להתפרצות של אותן מחלות הסתגלות זה חשיפה ממושכת לרמות גבוהות של קורטיזול. פה יש לכם גרף, אני לא עוברת עליו, זה, זה אותו דבר, זה המודל של סליה פשוט המשגה אחרת של איך הלחץ עולה ויורד ואיך הוא משפיע עלינו. אז אני פה שוב פעם עושה איזושהי יצירה מתודית לשאלות, לפני שאני מכניסה לכם עוד מושג לתוך המסגרת הזאת. שרון שואלת למה בשלב שהגוף רוצה לשקם את עצמו, אז המערכת החיסונית נחלשת. אז שרון, אני לא עונה על זה עכשיו, כי אנחנו נדבר על זה, זה יהיה כל הנושא שלנו בהרצאה הבאה אחרי ההפסקה. אנחנו נבין את התהליכים שקשורים למערכת החיסון ואיך הם מושפעים בעצם uh, מסטרס. ודרור כותב או שואל, אני, אני, אני לא יודעת אם אתה כותב או שואל, כי אין שם סימן שאלה, שואל, האם יש עדויות קליניות מסודרות לקשר בין סטרס, למחלות לב, דיכאון ושאר מחלות שנואות, שבה היא כן? הרבה מאוד uh, ע בסדר? ושוב פעם, בהרצאה הבאה, שנדבר על מערכת החיסון, וגם מחר, שנדבר על ההשפעות של זה, על התפתחות המוח וכולי, אז אנחנו נראה חלק מאוד קטן מה, מהמחקרים האלה. קרן שואלת, האם זאת הסיבה שמדברים על קורטיזול כגורם להשמנה? אז אני אגיד שקורטיזול... שוב פעם, כשאנחנו במצב של סטרס כרוני, הרבה מהמערכות החיוניות של הגוף עובדות פחות טוב. אז למשל, אחת המערכות שהכי סובלת מסטרס זה מערכת העיכול, ובאמת המטאבוליזם שלנו משתנה. כשאנחנו תחת סטרס כרוני, היכולת של הגוף לשרוף שומנים, כל מיני דברים כאלה, הולכת ונפגעת, ולכן הרבה פעמים, כן, סטרס גורם להשמנה, וגם הרבה פעמים, במובן הפסיכולוגי, כשאנחנו בסטרס אנחנו אוכלים, כי האוכל מנחם אותנו. אז זה גם כן עוד משהו שיכול לגרום, אבל ברמה הגופנית בהחלט, הליכים מטבולים נפגעים, ואחד האפקטים של סטרס יכול להיות השמנה, לא אצל כולם. יש אנשים שבסטרס הם לא מסוגלים לאכול, ואז הם דווקא ירדו במשקל, שוב, לזכור שזה מאוד uh, סובייקטיבי, um, אבל כן, זה יכול להיות גורם, ל... גורם להשמנה. Um... קרני שואל איך גלי איום הופכים לחומר, אני לא בטוחה שאני מבינה את השאלה, אז אולי תנסח או תנסחי את זה מחדש. התכוונתי, אפשר? כן. להסביר? כן. התכוונתי לך, איך זה יכול להיות שהרי כל מה שאנחנו קולטים בחושים זה, זה איזה שהם גלים אלקטרומגנטיים, אז איך זה עובר למצב כזה שזה הופך להיות משהו בתוך חומר? אז אני אענה את זה בקצרה, כי זה ממש נושא להרצאה שלמה. בסופו של דבר, הגירויים שהמוח שלנו קולט מבחוץ, כשהם עוברים דרך מערכות החישה שלנו, הם הופכים לסיגנלים חשמליים. הסיגנלים החשמליים האלה נכנסים למוח, והמוח מפרש את הסיגנלים האלה ומייצר את החוויה של ראייה, שמיעה, מגע וכולי. בסדר, דנה? זה ענה? זה כאילו, אני יכולה לדבר על זה שעות, אבל אין לי שעות. אז... פחות או יותר, תודה. <דע> בגדול זה פשוט, את יודעת, המוח קולט את העולם שבחוץ דרך החושים, ובתוך המוח נעשית פרשנות. אז אם ראיתי משהו שחוויתי אותו בעבר כמאיים, יש לי זיכרונות במוח לגבי הדבר הזה, ומערכת הראייה תפעיל את אותם אזורי זיכרונות, והנה נזכרתי שהדבר הזה מפחיד אותי, ואני אאכס למצב של סטרס, הסבר מאוד פשטני. בסדר? Okay. <דע> אבל <דע> ככה זה עובד. דרור, לגבי השאלה שלך, האם אני יכולה להפנות אותך למחקרים קליניים וכולי? אז שוב פעם, א', יש לכם בתוך התיקייה כמויות אדירות של מחקרים, אז בראש ובראשונה פשוט תיכנס לשם ותקרא אותם, ואם זה עדיין לא מספק, אז אין בעיה להיכנס לאינטרנט ולחפש, באמת, כבר הכמויות של המחקרים האלה הן לא נתפסות, זה כבר, אף אחד לא מתווכח עם העובדה הזאת שסטרס רוני גורם למחלות האלה. אוקיי. Okay. אז אני ממשיכה, ואני רוצה להציג פה עוד איזשהו מונח שהוא מודרני יחסית, וזה המונח של אלוסטזיס ועומס אלוסטטי. ואנחנו נשארים עדיין עם המודל של סליה, שאומר שבעצם חשיפה ממושכת לסטרס בסופו של דבר שוחקת את המערכות הגופניות. יש חוקר שכבר הרבה שנים חוקר השפעות הורמונליות שקשורות לסטרס, וזה חוקר שנקרא ברוס, מקיואן, ברוס מקיואן, השקף הזה בתחתית שלו, יש לכם הפנייה לאחד המחקרים שלו, וברוס מקיואן בתחילת שנות האלפיים בעצם טבע את המונח עומס אלוסטטי. עכשיו אני אגיד קודם מה זה אלוסטזיס. אני דיברתי קודם על הומאוסטזיס. הומאוסטזיס זה איזשהו מצב קבוע, מצב שבו המערכות הגופניות שלנו פועלות באיזושהי רמת בסיס מאוד מאוד אחידה. היום אנחנו מבינים שיותר נכון לאפיין את התהליכים הגופניים לא כתהליכים של הומאוסטזיס, אלא כתהליכים של אלוסטזיס, ואלוסטזיס זה בעצם אממ, מצב שהוא, הוא, איך אני אגיד את זה? הוא, הוא גמיש והוא, והוא, משתנה בהתאם, והוא משתנה בהתאם לנסיבות, רגע, 아, הנה זהו, רשמתי לי ציטוט, זה מה שחיפשתי. הלוסטזיס זה מצב שבו you remain stable by being variable. you remain stable by being variable, זאת אומרת אתה שומר על היציבות שלך מתוך זה שאתה גמיש ומתאים את עצמך לסביבה. והיום אנחנו יודעים שהרבה מאוד מהתהליכים הגופניים שלנו, אין להם איזושהי נקודת בסיס שנשארת קבועה, אלא הם עולים ויורדים לפי איזושהי מחזוריות. אני אתן לכם דוגמה, נשאר בעולמות של הורמונים, בסדר? הורמון קורטיזול. קורטיזול מעבר לזה שהוא הורמון סטרס, יש לו המון תפקידים אחרים בגוף ואחד התפקידים שלו זה לעזור לנו בבוקר להיות ערניים. וההפרשה של קורטיזול בגוף שלנו, בלי קשר לסטרס, אני שמה רגע סטרס בצד, במצב של שגרה, ההפרשה של קורטיזול בגוף שלנו היא מחזורית, כך שבבוקר יש פיק, יש עלייה ברמות הקורטיזול, וזה מאפשר לנו בבוקר להיות ערניים ונמרצים וחיוניים. וככל שהיום עובר, רמות הקורטיזול יורדות, וזה מאפשר לנו בערב להיות עייפים וללכת לישון. ההורמון המשלים לקורטיזול בהקשר הזה הוא הורמון שנקרא מלטונין. מלטונין הוא הורמון שאמור לעייף אותנו. רמות המלטונין בבוקר הן מאוד מאוד נמוכות, והן עולות בהדרגה לאורך היום, ומגיעות לשיא בשעות הלילה, וזה עוזר לנו להירדם. זה לא הומאוסטזיס, כי רמות הקורטיזול והמלטונין הן לא קבועות, הן משתנות, אבל הן משתנות בצורה קבועה, וזה יהיה בעצם המצב של הלוסטזיס, שזה המצב שאנחנו שואפים אליו, שהגוף יוכל להתאים את עצמו למה שקורה מסביבו. ומה שברוס מקיואן בעצם אומר, שהלוסטזיס הוא המצב הרצוי, בסדר? זאת איזושהי תגובה אדפטיבית של הגוף, שעוזרת לי להתמודד בצורה יעילה עם גורמי לחץ, תוך כדי שאני שומרת על איזשהו שיווי משקל. אז היכולת שלי לזוז ברמות ההורמונליות וכולי, אבל אם אני כל הזמן נחשפת לסטרס, והסטרס הזה כבר הופך להיות כרוני, ויש רמות מאוד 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 של קורטיזול, אני עוברת ממצב של אלוסטזיס למצב של עומס אלוסטטי, שזה איזשהו נטל מצטבר, הגוף כבר מתחיל להשקיע המון המון אנרגיות בלזוז בגמישות ולהתאים את עצמו בגמישות למה שקורה, ולאורך זמן זה שוחק, זה שוחק את הגוף שלנו והוא מראה פה בסכמה הזאת, הסכמה זה הסכמה מתוך המחקר שמצוטט לכם בתחתית השקף, הוא מראה בתוך הסכמה הזאת את כל הגורמים שמעוררים בנו תגובות סטרס, בסדר? החל מגורמים שקשורים לדברים שקורים בבית, עבודה, עוני, בידוד חברתי, דרך סטרסים גופניים, בעיות מטאבוליות, דלקות, זה שאנחנו לא ישנים מספיק בלילה, מחלות וכולי. כמובן אירועי חיים טראומטיים, מוות של קרוב משפחה, גירושין, התעללות וכולי, כל מיני דברים כאלה. אגב, mm -hmm. כל, כל החשיפה לאורך החיים לאירועים האלה כמובן מעצבת את המוח שלנו וקובעת כמה אנחנו נהיה חסינים להתמודד עם ההשפעות של כל הסטרסורים האלה, והאם כשאנחנו נתקלים בלחץ אנחנו נוכל להישאר במצב של הלוסטזיס, או שזה ידחוף אותנו לכיוונים של עומס הלוסטטי. ופה אני אגיד שקודם כל, כשאנחנו מדברים על... סליחה רגע. כשאנחנו מדברים על לחץ אקוטי, אנחנו בדרך כלל מקשרים לחץ אקוטי למצב של אלוסטזיס, זאת אומרת תפקוד מיטבי. בשעת חירום, חוסן גבוה, לחץ כרוני כבר יביא אותנו למצב של עומס אלוסטטי, שזה תשישות, מחלות הסתגלות וחוסן נמוך. ואני, כדי שזה לא יישאר באוויר, אני רוצה לדבר רגע על דיכאון כדוגמה למחלה של עומס הלוסטטי. ופה אני מציגה לכם תיאוריה, שאני שוב מתנצלת, יש לה שם ששובר את השיניים, זו תיאוריה שנקראת היפותזת קסקדת הגלוקו, הגלוקוקורטיקואידים של דיכאון. זה לא אני ממציאה את השמות האלה, זה יש משהו בחוקרי מוח שהם אוהבים שמות מסובכים, אבל השם הזה בעצם אומר ש... קודם כל אני אגיד, זו תיאוריה שמסבירה למה סטרס כרוני הוא גורם סיכון לפתח דיכאון, וזה ידוע. בסדר? שוב, אפרופו לשאלה שאלו אותי קודם, יש המון המון מחקרים מאוד מבוקרים עם אוכלוסיות מאוד גדולות שמראים שבגדול, ככל שאנשים נחשפים ליותר אירועי סטרס בחיים שלהם, הסיכון שלהם לפתח דיכאון הולך ועולה. אז זו תיאוריה שבעצם מחברת בין סטרס כרוני לסיכון לפתח דיכאון. וזו תיאוריה שאומרת שיש פה איזושה, איזושהי קסקדה, איזשהו כדור שלג שקשור לקורטיזול, שעורר בסוף את הדיכאון. גלוקוקורטיקואיד זה פשוט השם של המשפחה של ההורמונים שקורטיזול שייך אליה. אז היה אפשר לקרוא לזה גם היפותזת קסקדת הקורטיזול של דיכאון, אבל הם רצו לסבך את החיים, אז הם אמרו גלוקוקורטיקואיד, גלוקוקורטיקואיד אם לא כזה משנה. מה התיאוריה בעצם אומרת? התיאוריה אומרת את הדבר הבא. אדם נחשף ללחץ כרוני בגלל אירועי חיים, אוקיי? וזה אומר שלאורך הרבה מאוד זמן הגוף שלו מייצר רמות גבוהות מהרצוי של קורטיזול. הקורטיזול הזה נכנס לתוך המוח, דיברנו על זה קודם, בסדר? הוא חודר לתוך המוח ואחד האזורים במוח שהכי רגישים להשפעה של קורטיזול זה ההיפוקמפוס. אני התייחסתי אליו קודם בהקשר של המשוב השלילי. זה בעצם האזור שאמור לעזור לי לווסת תגובת הסטרס. אז הקורטיזון נכנס למוח ומתחבר לנוירונים, לתאי מוח שיושבים בתוך ההיפוקמפוס, ואז מתחילה הקסקדה, אז מתחילה בעצם שרשרת של תהליכים לא בריאים, שנובעים מהעובדה שההיפוקמפוס נחשף שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם ושוב פעם להשפעות של קורטיזול. אז שוב פעם, זה לא אקוטי, זה כרוני, בסדר? זה דורש חשיפה מאוד ממושכת לרמות גבוהות של קורטיזול. מצטבר בתוך ההיפוקמפוס חומר שנקרא גלוטמט. גלוטמט הוא חומר שמבחינה חשמלית הוא מעורר את הנוירונים. זה בדרך כלל טוב בשבילנו, כי זה למשל עוזר להיפוקמפוס לייצר זיכרונות לטווח רחוק. הבעיה היא שברמות גבוהות הגלוטמט, הגלוטמט הופך להיות רעיל. זאת אומרת, בגלל שהוא מכניס את הנוירונים לאיזשהי מצב של פעילות יתר, הם מתחילים למות. ואני אראה לאט לאט איזשהו ניוון של ההיפוקמפוס. מה שעוד קורה זה שיש ירידה ברמות של חלבון מאוד מאוד חשוב שנקרא BDNF, בסדר? זה כתוב לכם בשקף BDNF, זה איזשהו חלבון במוח שהוא מאוד מאוד תומך בפלסטיות מוחית, הוא תומך ביכולת של המוח לייצר סינפסות, הוא תומך ביכולת של המוח לייצר נוירונים חדשים, וקורטיזול מוריד את הרמות של החלבון הזה, בסדר? אז יש לי מוות של נוירונים. יש לי ירידה ברמות של BDNF, יש לי פגיעה בפלסטיות של המוח, שוב פעם, בדגש על ההיפוקמפוס, ולאורך זמן גם תהיה פגיעה במשוב השלילי. זאת אומרת, הקורטיזול כבר יאבד את היכולת להרגיע את ציר ה-HPA. בסדר? אז יש לי פה איזשהו כדור שלג שהולך ומחריף. אנחנו נראה את תסמיני הדיכאון לאט-לאט מתחילים להופיע, כי תחשבו שהבן אדם כל הזמן נמצא באיזשהו מצב של... סטרס של דריכות יתר, הוא כבר לא מבוסת, ואנחנו יודעים שאחת הבעיות החמורות בדיכאון זה היכולת לווסת רגשות. אנחנו נראה הרבה פעמים גם פגיעה קוגנטיבית, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל דיכאון זה לא רק עניין של מצב רוח. דיכאון זה גם מחלה שמאופיינת בפגיעה קוגנטיבית, ירידה ביכולות קשב, ירידה בזיכרון, ירידה ביכולות למידה, וזה הכל יושב על הפגיעה הזאת בהיפוקמפוס. תהיה לי הפעלה מוגזמת של ציר ה-HPA. וחוזר חלילה, אוקיי? ואז אנחנו נכנסים לאיזשהו מעגל אכזרי שהולך ומחריף את הפגיעה המוחית. מה שמעודד אותנו זה שכמובן אפשר לקטוע את המעגל הזה. טיפול נגד דיכאון שיעזור לאנשים להוריד רמות של סטרס, ברמה הפיזיולוגית יוריד רמות של קורטיזול, והרבה מהאפקטים האלה הם הפיכים, ואנחנו ממש רואים את זה במחקרים שבהם לוקחים אנשים שסובלים מדיכאון, ההיפוקם שלהם מתחיל... להצטמק, אם עושים להם סריקות של MRI, רואים שההיפוקמפוס הולך וקטן, הם הולכים לטיפול, בהנחה שהטיפול הוא יעיל, ההיפוקמפוס גדל בחזרה והתהליכים האלה מתנרמלים, וחשוב לי להגיד שהטיפול יכול להיות טיפול תרופתי, טיפול פסיכולוגי, שילוב, בסדר? זה לא רק תרופות, גם טיפול פסיכולוגי יש לו את האפקטים האלה. אז הנה בעצם דוגמה... למחלה של עומס הלוסטטי, למחלה שבה קורטיזול בעצם מוציא את כל המערכות מאיזון, הן כבר לא יכולות לעשות אדפטציה, הן לא יכולות לחזור לאיזשהו מצב גמיש, ואנחנו מקבלים אה, פגיעה מוחית. אה, אני רק בודקת רגע כמה זמן נשאר לי, לא נשאר לי הרבה זמן, אבל אני רוצה לסיים. אני רציתי לעשות לכם איזשהו תרגיל, אבל אני... אין לי זמן, אנחנו לא נעשה את התרגיל הזה. אני רוצה לסיים ולדבר על למה אנחנו כבני אדם רגישים במיוחד להשפעות של סטרס כרוני. אם תסתכלו על בעלי חיים שחיים בטבע, והם הרבה פעמים גם חשופים לרמות גבוהות של סטרס, כי מנסים לטרוף אותם וכי אין להם מספיק אוכל ואין להם מספיק מים וכולי, ובכל זאת הם סובלים הרבה פחות ממחלות שקשורות לסטרס. כמו לחץ דם גבוה וסכרת ותקפי לב ושבץ מוחי וכל הדברים האלה. אנחנו שואלים למה, אז התשובה היא בגלל שלנו יש מוח מאוד מאוד גדול, והמוח שלנו בעצם יש לו את היכולת המופלאה, שהיא באמת יכולת מופלאה, לחשוב על דברים שלא נמצאים כרגע. אוקיי? Okay? אנחנו הרבה פעמים אומרים שהתודעה האנושית היא תודעה נודדת. זאת אומרת, המחשבות שלנו הן לא טובות ב... או הקשב שלנו הוא לא טוב בלהיות מעוגן בכאן ובעכשיו. הקשב שלנו כל הזמן מטייל בזמן. אנחנו חושבים על דברים שקרו לנו בעבר, אנחנו חושבים על דברים שיקרו לנו בעתיד. הדבר הזה הוא נפלא, כי הוא מאפשר לנו בעצם יכולות מאוד מתקדמות, כמו יצירתיות, תרבות, אומנות, היכולת לחשוב על פתרונות לבעיות שעוד לא נתקלנו בהן, בסדר? זה, זה באמת, היכולת הזאת של חשיבה מופשטת, של לנדוד עם המחשבות אחורה וקדימה, של לדמיין דברים לא אמיתיים, היא זאת שהפכה אותנו לזן הכי משגשג על פני כדור הארץ, אבל היא גם עושה לנו המון המון בעיות, כי לצערנו, הרבה פעמים כשהתודעה שלנו נודדת, היא נודדת למקומות הלא טובים, ושוב פעם זה לגמרי דבר הישרדותי, היא נודדת למקומות שמטרידים אותנו, היא נודדת למקומות שמכניסים אותנו ללחץ, ואנחנו יכולים להכניס את עצמנו לתגובת סטרס מאוד מאוד חזקה, כשאין באמת איזשהו איום אקוטי מסביבנו, בסדר? אני טיפה מדלגת קדימה, אני רק אגיד לכם שהמחקר הזה שאני מדלגת עליו, כדאי לכם לקרוא אותו, זה מחקר קצר, זה בסך הכל עמוד אחד, וזה בעצם מחקר שאירע בצורה כמותית, שבערך 50% אחוז מהיום אנחנו נמצאים בנדידת מחשבות, שזה המון, תחשבו 50% אחוז מהיום אנחנו לא נמצאים בכאן ובעכשיו, אנחנו נמצאים בעבר או בעתיד. וברגע שאנחנו נכנסים בעצם לנדידת מחשבות והמחשבות שלנו נעודדות לכיוונים שמטרידים, אז אנחנו יכולים להכניס את עצמנו שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם למצבים של סטרס, לנוכח איומים שהם לא אמיתיים, וכל מי שאי פעם היה בחופש, ותוך כדי החופש התחיל לחשוב על היום שבו החופש ייגמר והוא יחזור למשרד, והוא יפתח את האימייל ויפלו עליו מאה הודעות, והוא יצטרך לעבוד מהבוקר עד הלילה בשביל להשלים את השבועיים האלה שהוא היה בחופש, יודע שאתה יכול להיות במקום הכי יפה בעולם, לשכב על איזה חוף ים, עם חול לבן ומים בצוות טורקיז ולשתות שייק מתוך רגוז קוקוס. אז הגוף שלך לכאורה נמצא במקום הכי יפה בעולם, והתודעה שלך היא באיום והיא מייצרת, והיא מייצרת סטרס. בסדר? אז המוח שלנו לא יודע לנוח, המוח שלנו כל הזמן אוהב להתעסק בדברים שמטרידים, וזה מה שהופך אותנו באמת למאוד מאוד מאוד, מאוד רגישים להשפעות של סטרס כרוני, בניגוד להרבה מאוד בעלי חיים אחרים. אני כן רוצה לסיים. באיזושהי נימה אופטימית, ולהגיד שבסופו של דבר הדבר הזה נמצא בידיים שלנו, ואני מביאה לכם פה ציטוט מקסים של רוברט ספולסקי, אתם כבר מבינים שאני מאוהבת בו, נכון? <laughs> הציטוט של רוברט ספולסקי, והוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר, אנחנו, בני אדם, היינו חכמים מספיק בשביל להמציא סטרס פסיכו-חברתי, כי סטרס פסיכו-חברתי זה קשור למבנים מלאכותיים שאנחנו בנינו לנו כבני אדם. והיינו טיפשים מספיק בשביל להיות מושפעים ממנו, אבל לכולנו יש את הפוטנציאל להיות נבונים מספיק בשביל לשמור אותו בפרופורציה. ומה שרוברט ספולסקי בעצם אומר לנו, זה שסטרס הוא עובדת חיים, בסדר? החוויה האנושית היא חוויה של סטרס. זה תמיד היה ככה וזה תמיד יהיה ככה, בגלל המוח המפותח שלנו, בגלל העולם שבו אנחנו חיים. אבל מה אנחנו עושים עם הסטרס הזה? זה אנחנו מחליטים. האם אנחנו נותנים לו לנהל אותנו? או שאנחנו לומדים לנהל אותו בחוכמה וגם להעריך אותו ולהגיד תודה שיש לנו כזה מוח חכם שיודע לייצר תגובות סטרס שבסופו של דבר בהרבה מקרים בעצם תומכים בתפקוד שלנו, בסדר? אז אני אסיים פה. יש לנו עוד דקה, אז אם יש עוד שאלה או שתיים ככה מהירות.